שרוב הנשים היום חיות וקמות לשגרה שלא טוב להן בה. הן לא מכירות את עצמן, הן לא יודעות מה הן רוצות לעשות, הן לא הולכות אחרי הלב שלהן, והן פשוט קמות, מחתימות כרטיס וחוזרות הביתה לעוד יום של טירוף, של שחיקה, של ייאוש, של משימות, של כביסות, של ילדים, של צרחות, שאין להם סבלנות לא לעצמם ולא לילדים. וזה משהו שאנחנו לא רוצים. כל עוד האדם לא מגיע למצב של סבל שהוא כבר לא יכול לעמוד בו, לא יקום ויעשה שינוי. למה? כי מבחינתו שינוי שווה סכנה, יציאה מאזור הנוחות שווה סכנה, והתת מודע, המוח ההישרדותי יעשה הכל כדי למנוע מאיתנו לצאת מאזור הנוחות. נכון. שעד שאני לא הגעתי למצוקה כלכלית ולמצב של הישרדות נפשית שכבר לא יכולתי לעמוד בו, לא פעלתי. ובורא העולם הוביל אותנו למקום הזה כי יש לנו שליחות לעשות. ואם לא יהיה לנו סבל וכאב מספיק חזק שיוציא אותנו מאזור הנוחות ויגרום לנו לפעול, אז אנחנו לא נפעל. וחבל להגיע למקום הזה.